שלום, הסרטון הבא מדגים איך אפשר להוסיף ערכים חדשים לוויקיפדיה. קודם כל מומלץ להיות רשומים לוויקיפדיה ולעשות את התרומה שלכם תחת שם המשתמש שלכם, כמו שאתם רואים פה. בשביל לתרום ערך חדש שלא נמצא בוויקיפדיה, קודם כל מנסים למצוא אולי הוא כן קיים. אז נניח שאני רוצה לכתוב את הערך על לוגי גרסקו. אז אני הולך אליו, אני כותב לוגי גרסקו לערך, ואני רואה שהערך לא קיים. אני מקבל דף כזה של תוצאות חיפוש ואיזשהו ניסיון לתקן אותי. ובשביל ליצור אותו, פשוט לוחצים פה על הקישור האדום הזה. זה בעצם קישור שבור. הגעתי לדף שעדיין אינו קיים, עריכת לוגי גרסקו. ואני מתחיל לכתוב. אחרי שאני מסיים לכתוב, אני בודק בתצוגה מקדימה איך הדברים נראים. ואם אני מרוצה, אז אני שומר. כרגע אני לא אשמור.